חיפה לכדור אחד. אוח. סאקס מסיים. פארגס כדור נפלא ליונתן מור שבא בבקדור. חיפה, ווקמן בינתיים. קולמן ארס. הכניס כדור לפארגס שחותך לטבעת. סורקין חוסם, חותך, הכדור הולך לגיל אמיתי בפינה מור לסורקין. אמיתי חותך. הוא מגלגל את הכדור הזה טוב. מכניס את זה, קולמנארס, לסווינג, איזו התקפה ש... יש שני נקודות הבדל בינתיים בין הקבוצות. הנה ורגס, עוצר, יופי של כדור, ווילי ווק. עוד מסירה הוא מחליף שם, מותן כדור יפה מאוד לבריסקר, איזה שתיים גדול. הוא הולך לווקמן דווקא, עושה את ההטייה, משאיר כדור נהדר לסורקין. יפה מאוד ווילי ווק.